לסיפור המרגש, כן, מעבר עכשיו. לסיפור הזה של מכבי חיפה. נכון, באמת מרגש. אז עוד סיפור מרגש. בעלי חנות יד שנייה מצאו באחד מכיסי מכנסיים שנתרמו אלפי שקלים, והרגישו מחויבות, כמובן, למצוא את הבעלים. הם חיפשו קצה חוט עד שמצאו קבלה של תרומה מלפני 4 שנים. שימו לב, הם הלכו וחיפשו את הקבלה של התרומה, ואחרי שמצאו אותה, היא הובילה אותם אל אשתו של תורם המכנס שהתרגשה עד דמעות. נאמר תודה למענת ירושלים על הבאת הסיפור, ונגיד עכשיו בוקר טוב למרים, בעלת הכסף, ולגיא אביוד, בעלי החנות. שלום לכם. שלום, בוקר טוב. אז גיא, ספר את... אם היה לנו את הפרחים שלהגיש לו, זה לא פרחים, זה לא זר, זה משתלה שלמה. נכון. כי זה באמת יוצא דופן הדבר הזה. גיא, תכניס לנו ללופ. אתה, יש לך חנות של יד שנייה, קוראים לו הבוידם, אנשים מכירים את המפעל שלך שם, זה מפעל שבא ממקום טוב, לתת, נכון? ספר לנו קצת על המקום. כן, צביקה, בוקר טוב. בעצם, מה שאנחנו עושים בבוידם זה שיקום לאנשים שעברו משבר. ואנחנו מעסיקים אותם במשך שנה כדי שיוכלו לרכוש כישורי חיים, כישורי תעסוקה. אנשים שעברו משבר, בעיקר משבר נפשי, בריאות הנפש וכו', ומקבלים אצלך עבודה. נכון. ועל ידי הבגדים, אני פשוט מקצר את הסיפור, על ידי הבגדים, יד שנייה, אתם בעצם מהרווח שאתם עושים על הבגדים שאתם מוכרים, אתם מממנים את המשכורות של האנשים האלה, וזה פשוט מקום מדהים. מי מוצא את הכסף בכיס המכנסיים? אשתי, שהיא המנהלת של החנות, אז היא מצאה את הכסף, והיא ממש נכנסה ללחץ, היא אמרה, זה כל כך הרבה כסף, כמעט 5,000 שקל. מה, באיזה ז'קט? בכיס של הז'קט, כאילו? נכנסיים בכיס האחורי? בג'קט, בכיס הפנימי של הג'קט. סכום של... והיה לנו ברור שחייבים למצוא את הבן אדם. ואז אתם מתחילים ככה במסע חקר. מסע חקר מטורף, הלכתי לחפש במצלמות בחוץ, ואז עשינו חיפוש נוסף בסקיות, ומצאנו קבלה שבעלה המדהים של מרים תרם כסף, הוא תורם כסף הרבה. אז זאת קבלה שנשארה מלפני 4 שנים, ואיכשהו הצלחתי לאתר דרך חבר של חבר של חבר. רגע, אני רוצה שהצופים יבינו, למעשה... מרים לא הייתה מודעת לזה שהכסף בכיסים, ולכן היא לא באה לדרוש את הכסף. ממש. ואתם אמרתם, לא מספק אותה, אנחנו נמצא את הבן אדם, יש שם כמעט 5,000 שקל, ואנחנו רוצים להחזיר את זה לבנה. חיפשתם במצלמות, לא מצאתם. למעשה פה אתה בלש, גשש בלש, מצאת בזה קבלה מבית כנסת, נכון? נכון. מה היה כתוב בקבלה? קבלה מבית כנסת. היה שם פרטי, ולא היה שם משפחה. יואו. ולא ידעתי איפה ללכת, אבל הכרתי את בית הכנסת, והכרתי מישהו שהתפלל שם. בית כנסת בירושלים. אז התקשרתי למישהו. בית כנסת בירושלים, בקטמון. ואז התקשרת למי? התקשרתי לחבר שלי, דן זקן, שהוא מכיר את כולם בקטמון, והוא מצא מספר, והוא אמר, אני מכיר את הבן אדם, ואיכשהו, אני הבנתי ש... במקרה, האחיין שלי היה שם בחנות, כן, ונתן לו את מספר הפלאפון שלי. זה ממש תסריט שאי אפשר היה לכתוב. תקשיב, זה תסריט מטורף, אתה אומר לעצמך, זה לא תסריט הגיוני בכלל. ממש, אז מרים, באיזה שלב אתם מקבלים שיחת טלפון? אתם, מה אומרים לכם? יום אחד אחרי צהריים מתקשר אליי גיא, באותו יום, כאילו, שהוא מצא את הכסף. הוא מודיע לי, תשמעי, מצאתי, הוא התחיל בכלל לדבר על הקבלה. והוא אומר שבעלך תרם כסף. אמרתי, טוב, אני יודעת, הוא תמיד תרם. גם אני מצאתי קבלות. כן. אבל הוא אומר, לא, כאן כתוב כל התורם, שכרו כפול מן השמיים. וואו. משהו כזה, זכות. על הקבלה זה מה שכתוב. כן. תקשיבו לי, זה מטורף. ולמעשה... מרים, בעלך נפטר לפני כחודש וחצי. אנחנו משתתפים... חודש וחצי, כן, נכון. אנחנו משתתפים בצערך לפני הכל. תודה. הרגשת שזה ככה, אולי כזה, איזשהו מסר ממנו? ברור, אני באותו בוקר, אני והבן שלי דיברנו על משהו שננציח את שמו בבית הכנסת. הוא היה בין המייסדים של בית הכנסת. זה מרגש. בשכונה. ואז אמרתי, וואו, הכסף, כלומר, דיברנו על הכסף, איך נעשה? בדיוק אחר הצהריים אני מקבלת טלפון מגיא. הוא אמר לי, תקשיבי, מצאתי סכום כזה וכזה. אמרתי, מה? השם שומר, אני חושבת שגואל שומר עליי מלמעלה.
גואל זה בעלך המנוע. ממש ככה. וואו. למעשה, וזה הבדלים שלנו שתרמתם למעשה ליד שנייה, נכון? זה מין, זה משהו מטורף. כאילו, תחשבי על הסיפור הזה, זה תסריטאי לא מבין. וזה שעל הקבלה כתוב, בזכות המצווה תגן, תגן עליו ושכרו יהיה כפול מן השמיים, והוא מוצא את הכסף, תשמעו. ממש. אני רוצה להגיד לכם, גם החנות שכולה עוסקת בנתינה, ותורמת ונותנת עבודה, זה אחד הדברים המרגשים. שמחנו לספר את המקרה שלכם. וואו, באמת מאוד מרגש. תודה רבה. תודה רבה, גיא ומרים. ובאמת. תודה רבה לכם. ושימשיכו המעשים הטובים. בדיוק. כמו של גיא, ממש. 8 שנים זה לא קרה לנו דבר כזה. אנחנו באמת, אנחנו שמחים שאנשים יביאו לנו בגדים, אבל כמו שאני אומר, תבדקו בכיסים טוב טוב, שלא תשאירו שם דברים. תודה רבה, חברים. תודה לכם. תודה. תודה רבה. טוב, אני לוקחת נשימה לפני האייטם הבא, באמת.